שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. למי שלא מכיר, לי קוראים דורון. בערוץ הזה אנחנו לומדים ביחד עברית באמצעות סרטונים בכל מיני נושאים. לכל הסרטונים יש לנו כתוביות גם בעברית וגם באנגלית, אז אל תשכחו להפעיל אותן. לפני שאנחנו מתחילים, אני מזכיר לכם להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון, ככה לא תפספסו סרטונים חדשים שאני מעלה. אני מעלה סרטון חדש בכל יום שלישי בערב בזמן ישראל. הנושא של הסרטון שלנו היום הוא פודקאסטים מומלצים בעברית. כמה וכמה רשומים שלי ביקשו ממני לעשות סרטון על פודקאסטים שאני ממליץ עליהם בעברית. אני חושב שפודקאסטים זו דרך מעולה ללמוד עברית. כשאני לומד צרפתית, אני נעזר הרבה בפודקאסטים שונים בצרפתית, אז אני בטוח שזה יעזור לכם גם לשפר את העברית וללמוד עוד על התרבות בישראל ועל החיים בישראל. אז יאללה, בואו נתחיל. הפודקאסט הראשון שאני רוצה להמליץ לכם עליו נקרא סיפור ישראלי. סיפור ישראלי זה פודקאסט כשמו כן הוא, על סיפורים שקורים בישראל, מהחיים כאן, מהתרבות כאן. בכל פרק בוחרים נושא מסוים, וסביב הנושא הזה מספרים כמה סיפורים שונים. למשל, אחד הפרקים שאני מאוד אהבתי נקרא אחד נגד העולם. הפרק הזה מורכב מכמה סיפורים על אנשים שהלכו מה שנקרא נגד הזרם, נגד המיינסטרים, הלכו עם האמת שלהם כדי להגיע לאיזה מטרה, כדי להשיג משהו, ויש שם באמת סיפורים ממש מעניינים על כל מיני דמויות שלא מגיעות בדרך כלל לתקשורת של המיינסטרים, שאנחנו לא שומעים עליהם, והפודקאסט זו הזדמנות מצוינת להכיר את הדמויות האלה, את האנשים שבדרך כלל לא מגיעים לכותרות. הפודקאסט השני שאני רוצה להמליץ עליו נקרא חיות כיס. זה פודקאסט שמדבר על כלכלה בגובה העיניים. מה הכוונה בגובה העיניים? הכוונה בשפה ובאופן שכל אחד יכול להבין, גם מי שלא מומחה בכלכלה. בכל פרק הם מדברים על נושא אחר שקשור גם לכלכלה בישראל וגם בעולם, ושוב, מה שנחמד זה מאוד מונגש. למשל פנסיה, דבר שכולנו אמורים להכיר ולהבין בו, אבל למעשה מעט מאוד אנשים מבינים בדבר הזה שהוא כל כך חשוב לעתיד שלנו. יש להם פרק מעולה על פנסיה שמסביר איך הדבר הזה עובד, מה הבעיה בשיטה הנוכחית, וכל מיני טיפים איך לחסוך בצורה יותר נכונה לפנסיה. הפודקאסט השלישי שאני רוצה להמליץ לכם עליו נקרא הפודקאסט של הארץ. הארץ הוא עיתון ישראלי מאוד ותיק שעוסק בכל מיני נושאים, אקטואליה, כלכלה, תרבות, ספורט, חדשות בעולם, והפודקאסט הוא פרק שיוצא פעם בשבוע ועוסק במה שהיה על סדר היום בדרך כלל באותו שבוע. אז לאלו מכם שאוהבים חדשות, שאוהבים אקטואליה, הפודקאסט הזה מצוין בשבילכם כדי להכיר את החדשות בישראל בצורה טובה יותר, בצורה מעמיקה יותר. אני מאוד אוהב את הפודקאסט הזה, אני מקשיב לו מדי פעם, שאני בדרכים, שאני נוסע במכונית. מבחינתי זו אחלה דרך להעביר את הנסיעה עם משהו מעניין. הפודקאסט הרביעי שאני רוצה להמליץ לכם עליו נקרא עושים היסטוריה. עושים היסטוריה זה אחד הפודקאסטים הכי פופולריים בישראל, של בחור שחובב היסטוריה ומגיש אותה לציבור בצורה מאוד מעניינת. אולי לחלקנו יש זיכרונות פחות טובים מהיסטוריה בבית הספר, בתיכון, אבל בפודקאסט הזה היוצר שלו מראה שהיסטוריה יכולה להיות דבר מאוד מאוד מעניין. בכל פעם הוא לוקח איזה סיפור אחד מההיסטוריה ועושה פרק שלם על הסיפור הזה. על איזו דמות מאוד חשובה או על איזה מאורע שקרה לפני הרבה שנים שאנשים פחות מכירים ומאוד מעניין לדבר עליו. אגב, יש שיתוף פעולה נחמד באחד הפרקים
של סיפור ישראלי. הם מראיינים גם את היוצר של עושים היסטוריה, ועושים שיתוף פעולה מאוד מעניין בפרק אחד, אז אני לא אעשה לכם ספוילר מה קורה שם, אבל שווה להאזין. הפודקאסט האחרון שאני רוצה לדבר עליו נקרא שיר אחד. הזכרתי כבר את הפודקאסט הזה בסרטון שעשיתי על שירת הסטיקר, שבו דוד גרוסמן והדג נחש מספרים את הסיפור מאחורי השיר שירת הסטיקר. הפודקאסט הזה, כל פרק עוסק בשיר אחד. לוקחים שיר אחד ומראיינים את הזמר ואת היוצר, ושומעים על התהליך של איך נוצר השיר, מה השינויים שהיו בו בדרך, מה הדילמות שהיו למחברים במילים השונות, בלחנים השונים, בהפקה המוזיקלית, ובעצם אנחנו המאזינים שומעים את כל מאחורי הקלעים של איך נוצר השיר, איך הוא הולחן, איך הוא הופק מוזיקלית. לאלו מכם שחובבים מוזיקה, אני חושב שמאוד תהנו מהפודקאסט הזה, כי גם אפשר לשמוע איך נוצר השיר, ובסוף הפרק גם שומעים את השיר. כפי שאמרתי בסרטון שעשיתי על שירת הסטיקר, אני מאוד ממליץ להקשיב לפרק הזה, זה בעיניי אחד הפרקים הטובים, אבל יש עוד המון פרקים סופר מעניינים, שאני בהחלט ממליץ לכם להאזין להם. אז זה היה הסרטון שלנו להיום על פודקאסטים מומלצים בעברית. אני מקווה שאהבתם את הסרטון. אם יש פודקאסטים מומלצים נוספים שאתם מכירים בעברית, אני אשמח שתכתבו לי בתגובות, וגם תכתבו לי בתגובות אם הסרטון הזה עזר לכם, ותמיד אני שמח לשמוע ולקרוא על רעיונות נוספים שיש לכם לסרטונים בערוץ. אני מזכיר לכם, אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, זה הזמן, וללחוץ על הפעמון, ככה לא תפספסו סרטונים חדשים שאני מעלה. אז נתראה ביום שלישי הבא בסרטון הבא. יאללה ביי!